ברוכים הבאים לשיעור השני של גוגל קלאסרום. בשיעור הזה אנחנו הולכים להסתכל איך אנחנו יכולים להשתמש במה שנקרא הכרזה, מתי אנחנו משתמשים בהכרזה ואיך אנחנו יכולים להכין איזושהי הכרזה. לפני שאנחנו עוברים לזה, אני רוצה להראות לכם אפשרות מהירה להיכנס לממשק קלאסרום. בשביל זה יש לנו בצד ימין למעלה מה שנקרא אפליקציות. שוב, מאוד כדאי להיכנס לדפדפן כרום, ואנחנו צריכים להיות מחוברים לאימייל שלנו כמובן. אני לוחץ על האפליקציות. אם אני לוחץ על האפליקציות, אנחנו רואים פה כל מיני קיצורי דרך כדי להגיע לכל מיני דברים של כרום. יש לנו פה גוגל שיטס, יש לנו את הכונן, יש את האימייל, ויש לנו אפשרות להוסיף גם. עכשיו, אנחנו הולכים לצד שמאל למטה, כתוב פה חנות אינטרנט, אנחנו לוחצים על זה, וברגע שלחצנו על זה, אנחנו בעצם יכולים להקליט פה, כמובן באנגלית, קלאסרום, גוגל או גוגל קלאסרום, זה כבר לא משנה, הסדר. לוחצים על Enter, ואנחנו רואים את האופציה הראשונה, גוגל קלאסרום, ופה את הכפתור הכחול, פלוס אוסף לכרום, לוחצים על זה, יש חלון שיפתח, יש אפשרות לבחור בין אוסף יישום או ביטול. אנחנו כמובן מוסיפים את היישום, ואחרי שלחצנו על זה אנחנו נראה עוד מעט את הסמל של הקלאסרום. ומהרגע הזה, אם אנחנו לוחצים על הסמל הקטן הזה קלאסרום, במהירות אנחנו עוברים לגוגל קלאסרום שלנו עם כל הכיתות שלנו. אתם רואים פה, שוב, בצד שמאל יש את האימייל שלנו, יש את הפלוס, שאיפה שאנחנו יכולים או להצטרף לכיתה או ליצור כיתה. יש לנו פה בצד ימין, יש לנו את השלושה פסים, איפה ששוב קורסים, יומן, את העבודה, שם אנחנו יכולים לראות איזה משימות אנחנו נתנו, מתי צריכים התלמידים להגיש את העבודות. אנחנו רואים פה את כל הכיתות, ויש גם מה שנקרא קורסים שעוברו לארכיון. יש אפשרות, וזה מומלץ גם לעשות את זה בסוף השנה, להעביר קורס מסוים, כיתה מסוימת, לארכיון. היתרון של הארכיון, שאם אני הכנתי לכיתה מסוימת משימה, אני יכול בשנה הבאה פשוט למשוך את המשימה הזאת ולהשתמש שוב. הגדרות כרגע אנחנו לא נכנסים לזה. אנחנו רואים פה את כל הכיתות שיש לנו. אתם רואים גם שבמקרה הזה אני הכנתי חדר לרכזי מקצוע, גם מאוד נחמד ויכולים להשתמש בזה לדוגמה כחדר לצוות מתמטיקה, חדר לצוות אנגלית וכו'. אנחנו הולכים עכשיו להסתכל ולהיכנס לכיתה שלנו. אני משתמש בכיתה של שנה שעברה, אני לוחץ על זה, ואנחנו נכנסים, ואתם רואים כאן שיש לנו עוד כל מיני משימות, כל מיני אפשרויות. יש לנו פה מטלה, יש הכרזה וכו' וכו' וכו'. אנחנו יכולים לראות גם כמה תלמידים הגישו, כמה תלמידים לא הגישו. זה לא תמיד נכון, כי לפעמים תלמידים לא מסמנים שביצעו את המשימה. אנחנו חייבים ללחוץ על הפלוס. בפלוס, אתם זוכרים, יש לנו 4 אפשרויות. אחד זה להכין הכרזה, השני זה להכין מטלה או משימה, השלישי זה בעצם לשאול שאלה, והרביעי זה להוציא דברים או מכיתות אחרות או מהארכיון. בשיעור הזה אנחנו מתמקדים בקטע של ההכרזה. למה אנחנו משתמשים בעצם בהכרזה? אנחנו משתמשים בהכרזה בדוגמה, אם אנחנו רוצים להודיע על תאריך למבחן, האם אנחנו רוצים להודיע לתלמידים מה שיעור הבית לשיעור הבא, אם אנחנו רוצים לחלק להם דפי עבודה, אם אנחנו לא מתכוונים לתת ציון לדפי עבודה. זה בעצם כל דבר, כל משימה, כל קישור, כל דף עבודה שאנחנו בסופו של דבר לא רוצים לתת ציון. איך זה בנוי? אנחנו לחצנו על הפלוס, ייפתח פה את החלון של ההכרזה, פרסם ופה הכיתה. אם אני רוצה לבחור עוד כיתה, אני יכול להוסיף מספר כיתות. אני גם יכול לבחור להכריז אך ורק לכיתה אחת. במקרה הזה אני בוחר להכריז אך ורק בכיתה אחת. אני רוצה להודיע להם כרגע על זה שבשבוע הבא, ביום שני, יש להם מבחן במה נושא הלימוד.
תלמידים יקרים, שבוע הבא יש מבחן בנושא X. אני יכול להכין נושא, אני גם יכול לבחור לא לעשות את זה, אני בדרך כלל לא עושה את זה. אני יכול לבחור גם להוסיף כמה דברים, אני יכול להוסיף מסמך, איזשהו קובץ, אני יכול להוסיף תמונה, אני יכול להוסיף PDF, אני יכול להוסיף קובץ וורד שהכנתי. אם אני הכנתי, וזה ממש מומלץ, אם הכנתי מסמך או משהו על הדרייב, זה נמצא על הדרייב, אני יכול ללחוץ על הדרייב, לוחץ על זה, וברגע שאני לחצתי על זה, קודם כל אני הולך לאחרונה, זה מאוד קל ברגע שאני הכנתי לפני, ממש לפני את המשימה הזאת, אז היא נמצאת שם, אבל אם לא, אני גם יכול ללחוץ על האחסון שלי, וללכת לתיקייה הנכונה. במקרה הזה אני הולך לקלאסרום, אני סתם לוקח משהו, אני רוצה שילמדו את המילים האלו, מוסיף את זה. אני כמובן גם יכול להעלות איזשהו סרטון, אני לוחץ על זה. המגבלה היחידה שהסרטון זה חייב להיות משהו ביוטיוב. אני או יכול לחפש סרטון, אני גם אם יש לי את הכתובת, אני פשוט יכול להדביק פה את הכתובת. אנחנו הולכים לחפש משהו, volcanoes, נחפש, והוא מצא משהו, יפה. אני בוחר את הסרטון הזה, זה רציתי להוסיף, מוסיף את זה, והתלמידים יכולים לראות את זה. אני יכול ללחוץ על הקישור, ואני רואה בעצמי שנייה את הסרטון. אני החלטתי שזה מתאים, אני יכול להריץ. אני יכול כמובן להגדיל את המסך. לצאת מזה. האופציה האחרונה זה בעצם להוסיף קישור. אני רוצה שהתלמידים יקראו איזשהו עמוד בוויקיפדיה, אני יכול לבחור את הכתובת, לעשות Ctrl+C, פה לוחץ על הקישור, הוא מדביק את הקישור, לוחץ פה בצד שמאל על אוסף, ואני הוספתי פה את הקישור. לתלמידים קודם כל יש את כל המשימה, את כל ההודעה, יש להם את דפי העבודה, את הסרטון, את הקישור שהם צריכים, ומה שנשאר עכשיו זה בעצם או לפרסם או לתזמן, או אנחנו חייבים להגיע למצב שאנחנו מחליטים שזה טיוטה, ואנחנו מחליטים ברגע הנכון לפרסם את זה. אני יכול לשמור כטיוטה, תזמון. אם אני עושה תזמון, 8 בספטמבר, שעה 10:25, תזמון, לוחץ על הכפתור, ואז יהיה לי אפשרות לפרסם את זה יותר מאוחר, בדיוק לפי הזמן שאני בחרתי. אני גם יכול ללחוץ על שמור טיוטה, הוא שומר לי כרגע טיוטה, ואנחנו רואים פה מלמעלה שזה איזשהו פוסט אחד שהוא שמור, עוד לא פרסמנו אותו. וזה תלמידים יקרים, שבוע הבא יש מבחן בנושא X, לוחץ על זה. אנחנו רואים פה עוד פעם את ההודעה, אני יכול לעבור על זה אם הכל בסדר גמור, ואני מחליט לפרסם את זה, מפרסם, וברגע הזה התלמידים מקבלים הודעה פה בצד ימין למטה, הם גם מקבלים הודעה באימייל, שיש משימה חדשה, בכיתה English, א'2 בשכבת ח', והתלמידים יכולים להיכנס ולהתחיל לקרוא את ההודעה ולהתחיל לעבוד. זה כרגע מה שאנחנו עושים עם ההכרזה